שמח, ערוץ 14, פטריוטים, עד הניצחון המוחלט. אפשר כפיים פה? השמיים מתים, ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם טירוף, כולם תרימו את הידיים לשמיים. תמיד אתה יכול לברוח מהכל, עפנו לשמיים. בוא נעשה כאן מסיבה, פטריוטים. מה עם הבנות? חפש בישראל הן הכי יפות. והבנים, מה עם הבנים? כולם צבע שוקו לאיזה שזופים. כמה מסיבות, קופצים ברחבות. אני מתה על השמש אבל חם לי ברמות. מה קורה בעידן שלכם פה? הקהל של פטריוטים, הקהל הכי טוב בארץ. תגיד תודה לאל שיש לנו בית. השמיים נקים ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם טירוף, כולם תרימו את הידיים לשמיים. תמיד אתה יכול לברוח מהכל. מה קורה איתך ינון? מה קורה עם הידיים שלך למעלה ינון? עד חמישי כולם עומדים קשה אבל זה לא אישי. ובשישי אך יום שישי, חצי ים חול הים, חצי בבוקר משפחתי, עם ג'חנו תימני על הכבני, אוכל מרוקאי וקינוח רומני. פטריוטים, שמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם טירוף, כולם תרימו את הידיים לשמיים. תמיד אתה יכול לברוח מהכל. אוקיי, אני צריך את העזרה שלכם, את כל הידיים שלכם למעלה עכשיו. יאה! הולך פה בבטריוטים, היה דבר כזה? איזה כבוד, מגיע לכם כפיים. ילי לי, ילי לי, ילי. חגיגה בישראל, תגיד תודה לאל שיש לנו בית. השמיים נקים ושמש לפנים, תרימו לחיים. אז באנו לעשות לכם תירוף, עפנו לשמיים.
תודה לדודו אהרון, יישר כוח, תודה שבאת לפטריוטים. תודה. מתי אגב אתה מופיע בקרוב? באנגה 11, ב-25 ליוני. כולכם מוזמנים, כל הפאנל. יישר כוח. ואני ארח ביחד עם עמותת נותנים תקווה את הלוחמים הגיבורים שלנו שפצועים בתל השומר. אנחנו נעשה להם ככה אורחי הכבוד שלי, אז תעשו להם את הכבוד.